אחרי הניצחון 89-82 על מכבי תל אביב בשבוע שעבר, והערב משחק מוקש מבחינתה של האלופה הפועל ירושלים. נס ציונה והאקס יובל נעימי מגיעים כדי לתפוס את ירושלים לא מוכנה בשבוע שאחרי מכבי. ירושלים רוצה לשמור על מאזן מושלם, נס ציונה מחפשת כימון להמשך. אנחנו מתחילים. שוב, אותו סיפור, מישהו גבוה שיפריע לו, שיוכל בפיק אנד רול לעשות חילוף אוטומט, שלא יהיו יותר מדי בעיות, ואת זה סימפסון, יש את דיימון סימפסון. מזהה חור נוראי בהגנה של הפועל. אין דוף. נעימי. שם שם דונטה סמית נהדר. לוקח את זה עד הסוף. אין דוואר, אנחנו גומרים את זה. לא חושש ממגע, מכניס את הגוף שלו לתוך נעימי. וין מנסה עכשיו מרחוב, אוי זה סל. קליעה והגנה. אלברי תופס פינה. מונטה סמית, 8 שניות נותרו להתקפה הזו, פישר. הנה הנעה לרולה, אלברי זריקה חופשי. ומדויקת, גם עבירה. וגם בשבוע שעבר בגלת השרי, ראינו אותו קובר שלושה עם פאול. נו כמה ידיים הכדור עובר בהתקפה אחת של הפועל ירושלים, אחרי שהמתפרצת לא צלחה. אלפרין לוקח את הזריקה וקולה. אני מבקש מהבמאי ריפלי, רוצה לראות כמה ידיים בכדור הבא. שש מסירות לפחות. הצעה היא 31-26. איך תתוקן גם על המסך. בואו נלכת פנימה, והנה הנקודות של האחר. שמת עליהם, אין לו את הטווח של השלוש, אין לו. דנקן. אלפרין. שלוש שניות לזרוק. יאללה, כאן הפרצות של קרפל, איזיר בשלט שכבר קרס עליו קודם. ירושלים משתעשה, פרנקו פועס. בצדק, זאת לא תוצאה שאתה יכול להשתעשע. אבל אני מעדיף לעלות עם ההרכב המתאים. אמרתי לך שדונטה. בלי להסתכל, אני יושב להסתכל עליך. הנה סימפסון. עבד את זה לדונטה, קבל שואו-טיים, קבל שואו-טיים שדונטה סמית לבד, אה? יותם אלפרין יחזור, פנקו מרפס את זמן אם זה סל עכשיו. קנדן מקבל את זה, נכנס עד יורד יאו, נקודות, גם עבירה, פנקו לוקח פסק זמן. עולה עם פישר, מושך אותו החוצה, ואז טלדן מתחיל במהות שלו לפני ליאור אליהו. של רבע. אין זמן. שנייה אחרונה, חייב להעיף את הכדור, מדייק. שלשה. נסיונה, אין עבירות מתאים. פיק אנד רול באמצע, חתך את דיור פישר, הגיע לצבע. כימור. הוא פשוט כל כך מתבאס. אתה מבין? שלא נותן עדיין יתרון לנס ציונה, ואיפה הירידה? ברטימור מעניש ירידה, מעזבת להגנה. אין דבר יותר מתסכל. גפני עודף את הכדור ליותם, יש לו זמן לכוון, בלי תואר. גפני! 10 הפרש ירושלים, אתה בטקס? אבל שוב התחושה שיש לי להפסיד בקטן. רולנד, סל גדול שלו עכשיו, שבאמת עשתה עבודה טובה רוב הדקות, וכימור עכשיו סוגר סיפור באופן סופי ומוחלט. זהו, מסתיים המשחק, 86 הפועל ירושלים, 72 נס ציונה, הפועל ירושלים, האלופה עדיין במקום הראשון, מאזן מושלם.